הרבה כפתורים והרבה הפתעות. העיקר לעשות הכל יפה ולעשות בחירה טובה. ואנחנו באמת חושבים שהגיבורים שלנו יאהבו את האתגרים שלנו. שלום, שלום, שלום! אנחנו באתגר. וואו, כל כך הרבה כפתורים, אולי לבחור את זה? אז מה זה כאן? את יכולה לענות כי את מקבלת מרשמלו. או, זה כל כך ענק, איזה יופי! ואת יודעת מה? אני אפילו מקנא בך. הנה, תתכבדי, הכל בשבילך. מה זה? מה זה? מה זה? זה נופל עליי. או, זה מרשמלו. בתיאבון. תודה רבה. אני פחדתי סתם. וואו, זה כל כך טעים. זהו, אני הולך לקנדי. אוקיי, אני צריכה לבחור, אבל אני לא בטוחה מה לבחור. או, אולי זה? מעניין. עכשיו הצידי. יופי, את מקבלת סירופ שוקולד. וואו, זה כל כך ענק. מעניין. קנדי בטח תהיה מרוצה. וואו, משהו נופל אליי. יש כאן שוקולד. או, אני עשיתי בחירה טובה. כן, נכון. יש לך מזל. או, תודה רבה. מה? מישהו אמר משהו לגבי שוקולד? יש כאן רוטב שוקולד. יופי, אז אני יכולה לשפר את המרשמלו שלי ולטבול אותו בשוקולד. מה זה? לא צריך לעשות ככה. נו, באמת, מה את עושה? תודה רבה על שוקולד, קנדי. וואו, עכשיו מרשמלו שלי יהיה יותר טעים. וואו, גם אני הייתי רוצה לטעום את זה. זהו, תפסיקי, רוטב שלי. או, התחלה טובה. הגיע הזמן לבחור כפתור. אוקיי, איך אני יכולה לבחור את זה? וואו, גרביים מסריחות. או לא, לא זה. סליחה, אבל שום דבר לא יכול לשפר את המצב. או, הנה, נראה לי שאני גם צריך ללבוש תלבושת מיוחדת, כי זה מסריח מדי. טוב שאני לא מריח את זה. עכשיו אנחנו שולחים את הגרביים שלא היו בכביסה לנצח. או, בבקשה, לא לזרוק את זה לכאן, נו. או, זהו זה, זה ריק. ומה אני אעשה איתם? וואו, הריח הזה פשוט נורא. אני צריכה להיפטר מגרביים. וואו, הנה היום הכי גרוע שלי. אז זהו זה. טוב יותר בלי תלבושת. אז אנחנו ממשיכים לשחק. אני מוכנה ללחוץ על הכפתור. מעניין, אמור להיות משהו טוב כאן. כן, את צודקת. יש כאן אבקת קסם, ואני צריך לקחת כובע קסם. יופי, אבקה כבר כאן, אנחנו יכולים להתחיל. או, אני אוהבת קסם. אז זה עושה את החיים שלנו יותר טובים. או, איזה יופי, אבקת קסם כל כך יפה, מדהים. נראה לי שזה לוקח יותר מדי זמן. אני רוצה עוד. סליחה, אבל זה נגמר. או, זה מספיק לי, אז אני עכשיו פאה אמיתית, והנה שרבט קסמים, ואני יכולה לעשות פלאים. בבקשה, לחזור! לחזור למקום שלך! אני כבר עשיתי כביסה, סיימתי לעשות עם זה! או, שלום פיה! הנה הגיע הזמן לסיים את הקסם הזה. יש לי עוד אבקה, ואז זה יכול לעקוף את קסם. אני כל כך שמחה לראות את הפיה! או, מה קורה? ככה יותר טוב! אז קדימה, לבחור את הכפתור בבקשה. בסדר, הנה. בוא נראה מה יש שם. מה? יש כאן דק נה? לא, זה רע מאוד. אני מסכים. או, וואו, אני לא אוהב את הריח הזה. או, טוב יותר, אני לוקח את העדב, ואז אני יכול לסתום את הפה שלי. אוקיי, צריך לזרוק הכל מהר. או, לא, לא צריך, בבקשה. או, מסכנה, זה לא קל. בטח. וואו, באמת, כל כך מסריח, מה זה? זבוב, הנה. בבקשה, לך מכאן. או שאתה מקבל ממני. אני רואה שאת רוצה עוד. טוב מאוד, יש לי משהו טוב בשבילך. הנה קמח, ואז את מקבלת את זה.
אז זה כל כך גדול, אבל אני מוכן בשביל הכל כדי לקבל עונג אמיתי. וואו, נו באמת, לא קמח, בבקשה, כמה עוד אפשר? לא צריך לשפוך את זה אליי, אני לא רואה כלום, מוצ'י! או, הנה, אני מתעדשת, הנה הזבוב הזה שוב! זהו! או, כואב לי. אני אמרתי שזה מצחיק! אוקיי, אני לא צריך לעצור. בסדר, אני כבר סיימתי ואני בחרתי מה אני רוצה. או, ג'ם טוסים, לא רע. ואני לא מוותר על זה. זה כל כך ענק. יופי, כל כך הרבה טוטים. זה מזכיר לי קיץ, אל תביא את זה. אני מרגישה את הריח נעים. מה זה? אני לא מבינה, אני לא אוהבת את זה. או, אני בטוטים, זה לא נעים בכלל. מה זה? זה דומה לג'לי. או, ג'לי טוטים. יופי, טעים להפליא. אני שמחה שאני קיבלתי את זה. אוף. זהו? לא, הפחית נפלה. מה קרה? לא, אני לא מבינה כלום. הכל בסדר. בשמחה, אני אעזור לך. או, טוב שהראש שלי חופשיה. עכשיו אני יכולה להמשיך לאכול. נראה לי שאף אחד לא דואג אליי. אני בסדר, אגב. אה, יש לי רעיון. בבקשה, תתכבד. זה יכול להרים את המצב רוח שלך. תודה רבה. נחמד מאוד. טעים. פשוט ללקק את האצבעות. נהדר. האתגר שלנו באמת מעניין. וואו, אני מקווה שהכל יהיה בסדר. ואני יכולה להתעורר קצת. הכרישים ממרמלדה. יופי, אז אני צריך לקחת תלבושת של ספיידרמן. יופי, זה מה שאת בחרת. או, יש כאן הרבה הכרישים. ועכשיו הכל בשבילך. אני פוחדת מהכבישים, בבקשה, לא צריך. או, כל כך הרבה מהם. אני מרגישה רע. אני לא רואה כלום. או לא, הכביש על החולצה שלי. רגע, זה לא דומה להכביש רגיל. נראה לי שזו מרמלדה, טעיתי. יופי, אני אוהבת את זה. אני יכולה לאכול אותם מהר. יופי. או, זהו, את רואה? לא צריך לדאוג ככה. מה זה? או, זה דומה לקורי הכביש? או לא, איפה התלבושת שלי? זה נפל. אני חושבת שזה סימן. אני יכולה לקחת את התלבושת שלך. בוא נראה, יש כאן משהו מעניין? לא, שיער שלי. תני לי את זה. נו, באמת, איזה התנהגות. אני עוזב. אז הגיע הזמן שלי ללחוץ על הכפתור. אני בוחרת חגי וגי. אה, זה באמת טוב. ואת מקבלת סליים מחגי וגי. מה, אני כל כך אוהבת את התלבושת הזו, היא מפחידה. והסליים הזה נראה טוב, וגם זה נחמד. עכשיו את תביני את זה. מה זה התרבובת הזה? או, איזה סיוט. לא, זה ירוק. אני לא אוהבת. איך זה, אני הולכת להקיא. מתי זה ייגמר? הנה. התספורת שלי נהרסת! אני חגי וגי! ואת נשארת כאן. נראה לי שהיא לא אהבה את התלבושת. זהו זה, אנחנו לחצנו על הכפתרים, ואז להיום אנחנו סיימנו לעבוד. אומרים ביי ביי ונתראה בקרוב!